שלום חבר'ה, אנחנו פה עם סול, וסול עושה לנו קטע לא בא אליי בחוץ בטיול. סולי, שלום. כן. עכשיו, בשביל שהיא תבין שבחוץ אני רוצה שהיא תבוא אליי, אני צריך להפסיק להשתמש ברצועה. זאת הטעות הכי נפוצה של כולם, שכולם קוראים לכלב לאליי בשביל לקשור אותו. אז מה קורה בזמן שהכלב מקבל קשירה? הוא מבין שהוא מוגבל, יורד לו הטווח תנועה. בקיצור, הרעה בתנאים. יש הרעה בתנאים, עם הזמן האליי הופך להיות מדרדר. הוא פחות ופחות כיפי. בסדר? אז אליי זאת פקודה שחייבת לבוא ממקום קודם כל חיובי. עכשיו, מה זה ממקום חיובי? כלב צריך לראות שזה קורה לפחות במשך 3 שבועות עד חודש. אותה התנהגות הרצויה מבחינתנו ומבחינתה, שזה אליי סול, אליי. ואם מבחינתה זה לקבל חטיף. היא טובה, תראו, אני גורם לה לחבור אליי. התנועה הקטנה הזאת בסוף שהמשיכה לבוא עד אליי, אפילו אני אלך קצת אחורה, סול, אליי. טובה. ולא קושר אותה. לא קושר אותה. 2, אני יכול עם משחק. קורא לה לאליי. סול. אליי, כן. וזורק לה את המשחק. הנה, אפילו הוא רוצה לבוא אליי לחטיפים, אם כבר לא רוצה את המשחק. סול. בואי. אליי, כן. טובה. בואי. טובה, יופי. היו עכשיו 3 אליי שהיו חיוביים מבחינת רצונות ההדדיים שלנו, אוקיי? זאת אומרת שהיא קיבלה את החטיף, היא קיבלה את המשחק, היא מבחינתה אליי זה דבר טוב. 2, מה זה אומר 2? הדבר השני שצריך לעבוד עליו הוא מגע בקולר, ללא קשירה. אם אני נוגע בכלב בקולר בזמן שאני מאכיל אותו, הקולר הופך להיות לא דווקא משהו שאני הולך לקשור אותו, אלא סתם מגע וכיף וכל הדברים האלה, והנה אני משחרר אותה, ואפילו אני דוחף אותה, לא רוצה שתבוא אליי, לא רוצה שתבוא אליי, כל מיני דברים כאלה, ואז בכלל מגע הופך להיות דבר מעניין וכיפי, אוקיי? אז אני אעשה לה ככה, 1, סתם מגע ומשחק ודחיפות, 2, אני אתן לה לאכול חטיפים בזמן שאני נוגע בקולר. יופי, טובה, יופי. וזה במקום סטרילי כמובן בבית, ואחר כך נעשה את זה גם בחוץ. למשל רצועה, הנה הרצועה, אוקיי. עכשיו היא רואה רצועה. אני אומר לה, אליי. יופי, בא. מה אתם חושבים שאני עושה? לא קושר אותה. זה לא בגלל שקראתי לה אליי ואני מחזיק רצועה, שזה אומר שאני הולך לקשור אותה. כלבים חכמים, מקבלים התניה, לטווח ארוך, מבינים שאם הם רואים רצועה ואומרים אליי, אוקיי, הוא הולך לקשור אותי. אני לא אוכל לרוץ יותר בגינה, בחצרות, במדשאות הגדולות של הפארק, אני לא אוכל ללכת לרוץ לכלב ההוא ולכלב ההוא, לא בא לי יותר. אז אנחנו נעשה עוד פעם אליי, כן? את לא מבינה כל כך מה אני רוצה, איזה קשקשן אתה, ג'וני. סולי, התגעגעת אליי. כן, גם אני. איזה נשיקה. איזה נשיקה גדולה. עוד אחת. טובה. בקיצור, אני רוצה עכשיו לעשות עוד איזה אליי, בואי אליי. יופי, אליי. יופי. אני אתן לה ואני אגע לה בקולר יחד עם היד של הרצועה. אני אגע לה בקולר ואני לא קושר אותה עדיין. יופי. עכשיו היא כבר באה אליי, היא כבר מראה לי עניינים. אני יכול לקשור אותה. אז 3, אני קושר אותה, ולא מחזיק ברצועה ישר. טובה. למה? כי אני מראה לה שאני לא מחפש להיות בשליטה. ודבר אחרון אני אגיד לה אליי. יופי, טובה. שזה לקח בדיוק 3 דקות כל הזמן, היא אפילו מביאה לי את הרצועה, אמרת לי בוא תיקח אותי לטיול. איזה כיף לי, איזה כיף לי, איזה כיף לי. בואי. עזבי. סול. רגע, לא לקרוא את השקית, טובה. לא לגעת. סתם איזה טריק אם אתם רוצים לראות, אם כלב דורך על הרצועה, עזבי, לא בלי משחקים, תכף נשחק עם משחק אחר. תראו, היא רוצה לפרק את השקית, אז אני צריך להביא משחק אחר ולגרר אותה, עזבי, טובה, ולשחק איתה. כי אם אני יוציא לה את זה בכוח מהפה, טובה.
ולא ייתן לה פתרון של משחק, מה שיקרה, שהיא תאבד את העניין בעזבי, והיא לא תגיע למצב שהיא עוזבת משהו שמגרה אותה אם אני לא נותן לה פתרון כשאני אגיע לעזבי. אז אם אני מביא לה רק חטיפים כל הזמן על קריאת שקית, זה לאו דווקא מה שהיא רוצה. עכשיו היא יותר באווירת משחק פתאום, וזה נורא גירה אותה השקית הזאת, ועוד נורא רצתה לשחק, אז אני צריך לשחק איתה קצת יותר. איפה? כן, טובה. סתם תראו, רציתי שתראו דבר כזה. אם אתם רואים שהרגל שלה מסתבכת, נגיד והרגל הסתבכה, יופי, אני פשוט דורך על הרצועה ומותח אותה. עכשיו, כעיקרון כלבים, הם מרגישים את הרצועה נתקעת להם מתחת לברך, יופי טובה. והם ישר אוספים את הרגל למעלה, בסדר? חבר'ה, לכו על זה.